Poussa Hashem et Lev Paro, Anirve dit Libo, Azmaim Abrira Roshit. Arba Shitot Barishoni. Shitat Arambam, le Rotchouva Perikvav, chez Adam Chose Avera Magiala Onesh. יש הרבה אופני עונש. בעולם הבא, בעולם הזה, בגופו, בממונו. אבל אם הוא עשה תשובה, תריס בפני הפורענות. אבל לפעמים הוא עשה חטא גדול מאוד, מומנים ממנו תשובה. יוצא דופן. ישעיהו וו, השמן את לב העם הזה, ואוזניו הכבד, ועיניו השע, פן ישמע בו. דברי הימים ב' ל"ו, והיו מעליבים במלאכי אלוהים, ובוזים בדבריו ומתעתעים בנביאיו, עד עלות חמת השם ועמו, עד לאין מרפא. זה מה שקרה לפרעה ולסיחון, כי מת השם הייתה זאת לחזק את ליבו לקראת המלחמה, את ישראל למען החימה. ולכן הרמב"ן שמזכיר שחמש המכות הראשונות הוא הכביד את ליבו, וכעונש חמש המכות השניות השם הכביד את ליבו. אם לליצים הוא יליץ, וכן הלאה. מדרש, השם מתרה, ואם לא חוזר בתשובה, נועל. אז כמובן, אומר הרמב״ם, צריך להתפלל תפילה גדולה, שזה לא יקרה לנו, שלא נחטא עד כדי כך, שלא יהיה מרפא. שיטה שנייה, הפוכה. עיקרים דלת קפה, שאתם נתן, השם נתן לו כוח לעמוד בזה. כי כדי לעמוד איתן נגד מכות כל כך נוראות שפגעו בכל מצרים, כמו שאמרו לו אנשיו, מה אתה מחכה? כי עבדה מצרים? צריך אופי מאוד חזק שאין לאדם. לכן השם חיזק את האופי שלו, שיוכל לעמוד בזה. שאם לא כן, ודאי היה נכנע מפני מורך לב. אבל שוב, זה לא בחירי. זה אונס. וכן הרמב"ן. קודם אמרנו רמב"ן, עכשיו גם רמב"ן, שני פירושים. גם הספורנו, שלא ייפול, שלא יהיה במצב שלא יכול לסבול את המכות, אלא רק שיעשה תשובה. שיטה שלישית, רבי יצחק אברבנאל. איך השם הקשה את ליבו? בזה שהוא עשה מכות שאפשר להבין שזה לא מהשם. אפשר לתת פירוש טבעי. עובדה שאחרי שבוע זה נעלם.
يمكن تاريخ تي في هذا دعم سفارديا ميكري وגם יש מכות שהחרטומים יצליחו לעשות. לא יודע מה. וירא פרעה שהייתה הרווחה, הרביד את ליבו. הנה יש הרווחה, לא נורא, וכו' וכו'. אם כן, הכבדת הלב הייתה על ידי תהליך טבעי, שבכוונה שזה ניתן להתפרש בצורה כזאת. יכול להיות שרבי יוסף אלבו יסכים עם זה. השם נתן לו כוח להחזיק מעמד, איך? על ידי הפרשנות שזה טבעי. או גם זה יתאים לרמב״ם, אם רוצים. השם יכביד את ליבו, כדי שלא יעשה תשובה. איך יכביד את ליבו? עשה מכות בצורה שאפשר לפרש. שיטה רביעית, רבי אברהם בן עזרא, השם יכביד את ליבו באופן שככה נברא אדם. אדם חוטא, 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 הוא כבר לא יכול לצאת מזה. עשה אדם עבירה ושנה בה, חזר, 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 נעשית לו כהיתר. הוא כל כך חטא בזה, והביא חורבן גדול כזה, שכבר הוא לא מסוגל נפשית לעשות שוב. יכול להתאים. גם עם הרמב״ם. על כל פנים, זה יוצא דופן. וברוך השם, נתפלל שלא יקרה לנו. מה מיוחד בו לעומת? לא, גם המצרים כתוב, יכבידו את ליבם. כן, נכון, החרטומים אמרו, ואחר כך שינו דעתם. גם הם יכבידו ליבם. למה אין סדר בישיבה של חפץ חיים ושמירת הלשון, כמו שהרב סיודה הנהיג בישיבת מרכז הרב, בין רבע לאחת עד אחת ורבע? תשובה, מי אמר שאין סדר כזה? איפה כתוב שאין סדר כזה? פעם תלו פתק שאין סדר כזה. מאז יסוד הישיבה יש סדר כזה. אלא מה? כמו כל דבר, לא כופים. מי שלא רוצה, לא נותנים לו מכות. אבל באמת, זה מה שצריך לעשות. ללמוד חפץ חיים. ופעם, תלמידים ראו שהוא צם. למה הרב צם? לעשות תשובה, כי אין לי יראת שמיים. כי כתוב, כל מי שיש לו יראת שמיים, דבריו נשמעים. ואני אמרתי ללמוד שמירת הלשון, אין דבריו נשמעים, סימן של יראת שמיים. אז אני עושה תשובה. טוב, טוב, נלמד, נלמד. אז צריך ללמוד. צריך ללמוד כל ספרי מוסר. אבל זה הכי גדול מכולם. כי אדם הוא חי מדבר, הדיבור שלו הוא תוצאה של הכל, מפתח של הכל. ולכן
אין שום סיבה לא ללמוד מ-10 על האחד עד 1:20 שמורת על השעה. להשתדל כמה שאפשר. האם אפשר לגייר גוי גויה רק כי רוצים להתחתן עם יהודי יהודייה כשיודעים שכנראה לא ישמרו תורה ומצוות? בוודאי שלא. העיקר של הגיור זה קבלת מצוות. אם יודעים שלא יקיים מצוות, אי אפשר לגייר. אמנם, אם הוא מתגייר כדי להתחתן, בודקים. כי אמנם הוא מתגייר כדי להתחתן, אבל הוא מתגייר באמת. הוא מוכן. כמו הלל הזקן, גיירני על מנת שאני, לא יודע, כהן גדול, גייר. אבל לא מגיירים אם הוא יתגייר בשביל משהו. תוספות, ראה הלל ברוח קודשו, שהוא כן יתגייר באמת. ועובדה, הרבה פעמים אדם מתגייר בשביל להתחתן, ובסוף הוא יתגייר באמת, וגם מחזיר בתשובה את השני. כי מי שמוכן להתחתן עם גוי, אז הוא לא כזה צדיק הדור. הוא עוזר בתשובה את השני. הרבה מקרים. לכן, זה לא עיכוב. גם אם מי שמתגייר כדי לזכות לזכויות אזרח. לכן, אם רואים שבאמת הוא רוצה, אפשר לגייר. איך דוד המלך, מישהו שאל אותי, להתחתן עם בת שבע, בלי חופה וקידושין. כי הוא היה איתה, ורק אחר כך נשא אותה לאישה. ואמרתי שאני לא יודע, ואני עדיין לא יודע. עיקרון יודעים. מלך, הלכות מלכים פרק ד', יכול לקחת אישה בלי חופה וקידושין. כל מלך. איך קוראים לזה? פילגש. פילגש זה אישה קבועה. זה לא זנות. זה אישה מיוחדת. אבל בלי חופה וקידושין. למה בלי חופה וקידושין? כי הוא לא רוצה לתת למעמד כזה של מלכה. הוא לא רוצה שהבן יהיה מלך. אבל הוא רוצה אותה. אז הוא לוקח, פילגש. אדם רגיל, נפסק, לא, לא פילגש. מלך זה מיוחד. לא קשה להבין. בארמון המלך מסתובבים, שרים, מזכירים, קצינים, פוליטיקאים, שגרירים, ומלבד זה יש מזכירות, טבחות, הופעות. צריך ציור כדי להסביר מה עלול לקרות שם. ולכן אומר, לא, פילגש, אסור לאף אחד לגעת בה. יפה, צנוע. לכן, וזה מוסכם על ידי כל הראשונים, כל האחרונים, שמלך יכול לקחת נשים, לוקח, כתוב ברמב״ם, נשים מכל עם ישראל, מה שהוא רוצה. וברור שזו הסיבה, אבל לא מצאתי שמישהו שאל את השאלה הזאת על דוד. ונתן את התשובה הזאת. מי שימצא יקבל פרס, מנה נוספת של אורז או
משהו שווה כזה. אולי לא הזכירו, כי זה פשוט להם, לא יודע. כן. אולי כן עשה חופה בקידושים. מה? אולי דוד עשה חופה בקידושים, לא צריך להיות כתוב. לא, כי כתוב אחר כך. הוא היה איתה, אחר כך הוא שלח אותה, אחר כך לקח אותה לאישה. זה ברור. זה לא קשור לנושא. זה ברור שהיה גט. שהיא לא הייתה נשואה ל... לא קראו לו? אוריה החיתי. או שבכלל לא היה לה קידושין עם אוריה החיתי. כלום. או שהיו לה... והוא גט. וגם אם לא היו גט, כדי שלא יגידו... לקדש בבעילה, לא? מה? לקדש בבעילה. מי יכול? אבל כתוב שרק אחר כך באתי לו לאישה. לא, אבל אם יש, אבל לא התחתנו. לא, שאחר כך הוא התחתן. תראה בפסוקים. זה הקושיה, לא? אתה חולק על התלמיד ששאל שאלה שהוא לא יודע לקרוא תנ"ך? לא, לא, באמת. אמנם תלמיד ישיבה ראוי שלא ילמד תנ"ך. כי זה... זה לא על הרמה. טוב. אני נמצא כבר שנים במצב שכאשר יש לי נחת ורוגע בחיים, אני נופל בכל מיני נפילות. פחות חמורות, יותר חמורות, ולא מצליח לקחת את עצמי בידיים. לפתע, כשמגיע גל של ייסורים, ומקרים לא נעימים, שגורמים לזעזוע בנפש, אני פתאום נהפך לילד טוב ירושלים, מפסיק עם כל השטויות, ובטוח בפנים, לא יודע, שלא אפול שוב בחיים. ולאחר כמה שבועות, כשהדברים אורך שמסתדרים, אני שוב חודר לסורי. איך ניתן להתגבר על יצר ללא המעגלים האלו? א', המילה אני מיותרת. הוא חושב שזה רק הוא. זה כולם. הוא לא בעל גאווה, אבל הוא לא, הוא ענף, הוא חושב שרק הוא כזה. כולם כאלה. זה גם מתרץ את הקושיה. למה השם שולח ייסורים? הוא שולח ייסורים כדי שנעשה תשובה. ואם לא עושים תשובה, הוא שולח עוד ייסורים, ועוד ייסורים. באהבתו אותנו. אלא יש פה שאלה כבדה. איך אדם מתגבר על היצר? שאלה טובה. יש שתי דרכים. או ייסורים, או לימוד תורה. אדם לומד תורה, כל התורה. לומד אמונה, לומד מוסר. התורה היא בן ברית, שעוזר לו לא להיכשל. אף אחד לא מצא שיטה שלישית. לפעמים גם ללמוד תורה, להתאמץ, זה כרוך בייסורים, ייסורים של אהבה וכולו. באו עליו ייסורים, יפשפש במעשיו, עבירות. פשפש במעשיו ולא מצא, יתלה בביטול תורה. תעלה ביטול תורה, לא מצא, ייסורים של אבא. השם שולח לו ייסורים שיתעלה. וביטול תורה זה לא עבירה, זה מורכב. אבל, גם בדרך עץ חיים, הקדמת הרמח"ל לספר, כלך פתרי חוכמה. שמודפס ברוב ההוצאות נשארים בסוף. כלומר, אם אדם היה לומד תורה כמו שצריך,
לא רק היה מתגבר על יצר הרע, אלא יצר הרע בכלל לא היה ניגש אליו. ניגש. ולכן, עיקר המלחמה שהיצר הרע זה להכשיל את האדם שלא ילמד תורה. כי זה, אז הוא יודע שהוא עבוד. אז הוא מנסה להכשיל אותו. הוא אפילו מביא בשם, הנה יש לי בסוף הספר דרך עץ חיים. חשוב מאוד ללמוד, הכל חשוב. אין הדבר מחליש הנשמה לפני היצר כחיסרון הידיעה. ואם הייתה ידיעה רחבה ועומדת על לב בני אדם, לא היו חוטאים לעולם. אך לא היה אפילו היצר קרוב אליהם ושולט עליהם, כמו שאינו שולט במלאכים. הוא מביא שבגזרות, כנראה תח ותת, רבי שמעון, אסטרופילר, זה לא אסטרופילר, זה אסטרופולר, אבל לא משנה. כשהייתה הגזירה, רחמנא ליצלן, משנת תח, תח תת, חמליצקי, רב שמשון מאסטרופולי, הוא סבא רבא רבא רבא, של אשתי, משהו כזה. כשהייתה הגזירה, השביע הרב הנזכר למעלה, הסיטרא אחרא, ושאל אותה, על מה? ולמה את מקטרגת על עמנו בני ישראל יותר מכל האומות? השיבה לו, התבטלו מכם שלושה דברים אלו, מחזור מקטרוגי, ולא אין, שבת, מילה ותורה. מיד השיב לה הרב הנזכר למעלה, יובדו הם, כהן וכהנה, ועל תתבטל עוד אחת מתורתנו הקדושה, חלילה. הרי תבין ותדע שכל הקבלות, זה אומר המחל, שנתתי לך עד הנה אין אמת, ולימוד תורתנו הוא ליצר הרע ולסיטרא אחרא סם המוות, ולאחינו בית ישראל הוא סם החיים. עד כאן היום. Thank you.